שימו לב, כך נראתה פרופסור רינה רייספלד, שהגיעה עם שאר חטופי אנטבה לישראל, כך בנמל התעופה בן גוריון, אחרי הנחיתה. הסיפור שלה פורסם בהארץ על ידי סמדר רייספלד. עכשיו, אחרי 40 שנה, היא בכל זאת בוחרת לדחות את ההזמנה ולא לנסוע לטקס שיערך באנטבה. רינה, שלום. שלום רפי, ערב טוב. אני יכול להניח שגם 40 שנה אחרי, זה סוג האירועים שלא שוכחים. אני לא שוכחת, אני חיה את ההיסטוריה, אבל בלי טראומה. בלי טראומה אני מתפקדת רגיל, בבלוך המרץ והכל בסדר. מה, בכל זאת רגע אחד בלתי נשכח? אנחנו שמענו יריות, אנחנו שכבנו בתוך עולם הנוסעים. ופתאום אנחנו שומעים את היריות, והמסקנה הייתה ברורה, באו להרוג אותנו. וזה היה הדבר הדרמטי ביותר. ופתאום, קול בעברית, אנחנו באנו לשחרר אתכם. זה דבר שאי אפשר לשכוח כל החיים. וכמה היית מוטרדת עם עצמך במהלך השבוע, אם תצאי מזה בחיים או לא, או בכלל לא עוסקים בשאלה הזו? זה בכלל לא היה ברור. אם יצא בחיים או לא, זה היה לגמרי הידה. שבוע ימים היית שם, זה נצח. זה היה נצח, והנצח היה דווקא לא דאגה לעצמי, כי בעלי והילדים היו מאוד קטנים. בעלי קיבל את זה כל כך קשה שהייתה לו טראומה על כל החיים. מה, שאיך היא באה לידי ביטוי הטראומה של הבעל ביום-יום? אני הייתי שקטה, אבל הוא תמיד, כשהיה באווירון, הוא תמיד חשב אולי קורה משהו. וזה גרם לו גם לחלות בסופו של דבר. בשבילו זה הייתה טראומה נוראה. כן, אני מבין שגם היו לך שיחות עם אידי אמין תוך כדי השבוע שהייתם שם. כן, היו לי שיחות עם אידי אמין. אני פשוט לא תופסת מאיפה לקחתי את האומץ. הייתה לי החוצפה והעוז. אמרתי לו, אולי תעשה לנו סיור באוגנדה, זה ארץ יפה מאוד, אולי. והוא אומר, כן, כשזה ייגמר אני אעשה לכם סיור. כן, החוצפה אולי של בלונדינית בת 40 עם אנגלית מאוד טובה שהייתה לך מן הסתם. כן, אני גם עכשיו בלונדינית. כן. אבל לא פחד, תראה, עומד לידי הר שחור מאיים. ואני חושבת שאני אולי הייתי משותקת, כי קודם כל, כשדיברתי איתו, אני לא נתתי לעצמי את הדעה שעומד פה רוצח, שבסופו של דבר התברר שהוא כן רוצח, כי דורה בלוך ששכבה לידי על המזרון נרצחה כשאנחנו שוחררנו. והיה לך גם תוך כדי שיחות עם המחבלים, שאני מבין שדווקא המחבלת הגרמניה מאוד חיבבה אותך. כן, כן, היא מאוד ידדה אותי, והיא אמרה לי עוד משהו, כמה חבל שאת ישראלית. כי אולי כשהיא ראתה אותי קודם היא חשבה אני לא יודעת מה היא חשבה, אבל היא הייתה מאוד חיובית. גם היא וגם הגרמניה. גם הגרמניה השני. למה בעצם החלטת לא לנסוע, למרות שהזמינו אותך לטקס שם 40 שנה אחרי? תראה, הפרק הזה בחיים נסתיים. מה, אין לך סקרנות? אין לך עניין לסגור מעגל? ולמה לי לחזור לדברים, כמו שלא רוצים לחזור לשואה, לפחות אני לא, או לדברים, כל מיני דברים טרגיים שקרו לי בחיים, אני תמיד הולכת קדימה, עם אופטימיות שלה. יפה. פרופסור רינה רייספלד, אני רוצה כמובן להודות לך ששוחחת איתנו. תודה, תודה. להתראות.